אז מה המצב חברים? הגעתם לעוד סרטון בערוץ גיימינגארדס, ובסרטון של היום אני באמת בעצם להסביר מה אמורים לעשות אחרי שנרשמים לסדרות TV. כי שמעתי שחלק הם נתקלו בבעיה שהם לא יודעים מה לעשות, אז היום הסרטון אני באמת בעצם להסביר, זה בעצם סרטון המשך לסרטון הקודם. אוקיי, ואם אתם פה ואתם לא רשומים, בבקשה תירשמו ותשימו סאב ולייק ואני אעלה עוד סרטונים. סבבה. אחרי בעצם שנרשמים, שים סיסמה, שמים אימייל, ואתה לוחץ על אם אתה זכר או נקבה, אתה לוחץ בעצם על להירשם. לוקח את זה כמה שניות, ואז בעצם זה בערך שהתחברת. אבל אתה לא יכול לצפות בסדרה בלי לאמת. אם למשל לוחץ פה על צפייה בסדרה, בעצם זה כותב שאתה צריך לאמת. אז לא לדאוג, פשוט... תבדקו אם, כאילו, יש לכם את האימייל, כאילו, בעצם, הם שולחים לכם הודעה לאימייל, אתם פשוט לוחצים על בצע אימות, ברגע שמופיע לכם הדבר הזה, לוחצים על בצע אימות, ואז אמורה לשלח לכם תוך כמה דקות, משהו כזה בין 5 דקות ל-3 דקות, אמורה לשלח לכם הודעה לאימייל, שבעצם אתם אומרים לחוץ עליו, וזה בעצם מאמת את ה... את המשתמש שלכם. ואם זה לא מופיע לכם באימייל עצמו, תבדקו בספאם, לא רוצים שזה יהיה שם. סבבה? שנייה. אז הנה בעצם, הנה הם שלחו לי את ההודעה, שבעצם צריך לחוץ לבצע אימות, וזה פשוט הופיע לי בספאם באימייל, אז אם זה לא מופיע לכם ברגיל, אז פשוט לכו לספאם וזה הופיע שם. לוחצים על בצע אימות. זה מכניס אתכם לאתר, שגם אליו אני אשים קישור בתגובות, אני דואג. אני עושה כאילו דרך הטלפון, אבל זה לא יעבוד, כי פשוט זה מראה שיש איזה בעיה עם האתר, אני דואג, זה לא וירוס או משהו, זה פשוט עושה למישהי בטלפון, אז מומלץ להיכנס דרך המחשב, וזה פשוט יעבוד לכם רגיל, וזהו, מקווה שנהנתם, וב-20 לייקים, אני אעשה מדריך לאיך להיכנס לסרטים TV. יאללה ביי.